שלום, אני פאולינה, ואנחנו נלמד היום מבוא לכלכלה את הנושא משק פתוח, מסחר בינלאומי במוצר, כאשר נתמקד בשלושה נושאים, המחיר העולמי של המוצר והשפעתו על השוק המקומי, ונדבר על יבוא ויצוא. לפני שנדבר על ה... נושא של מחיר והשינויים, נראה קודם כל מהן מטרות השיעור. אני רוצה שתבינו כיצד פועל משק סגור ומשק פתוח, והדבר השני, כיצד מגיבים הצרכנים המקומיים והיצרנים המקומיים במשק פתוח בעקבות שינויים במחיר העולמי שאנחנו מכירים אותו כ-PW. אז הדבר הראשון שנלמד זה ‫נחזור על מה שהוא משק סגור ומשק פתוח, כדי שנוכל להבין אחר כך את המשמעות של השפעת המחירים. במשק סגור אנחנו יודעים שיש שני שחקנים עיקריים, שהם הצרכנים המקומיים, אלה שקונים, הביקוש, והיצרנים המקומיים. היצרן המקומי מייצר את המוצר, והצרכן המקומי יודע ש... זאת ההיצע, ושזה המוצרים היחידים שהוא יכול לקנות, מכיוון שזה מה שמייצרים בארץ. המשק הפתוח, הוא נולד בעקבות ה מה שנקראת הגלובליזציה, ויש כאן שחקנים נוספים. לא רק היצרן המקומי שמייצר את המוצר וגם הצרכן המקומי שקונה את המוצר, אלא לצרכן המקומי יש לו אפשרו אפשרויות שונות. יש את ההיצע העולמי, כלומר היצרנים מכל העולם משווקים את המוצרים ויש ביקוש עולמי ויש את הביקוש המקומי. כל המערך הזה של המשק הפתוח מאפשר התנהלות שונה בקשר למחירים ולכן אנחנו נראה עכשיו כיצד הצרכן המקומי מגיב לשינויים, לשינויים במחיר, של, במחיר העולמי והאם הוא קונה, האם הוא לא קונה ומה כדאי לו. אז אנחנו נתחיל עם המחיר העולמי של המוצר והשפעתו על שוק המוצר המקומי. ההנחה החשובה ביותר היא שמחיר המוצר בחו"ל הוא מחיר קבוע, שאנחנו נקרא לו PW, ושהמסחר העולמי הוא בלתי מוגבל. ומה יש כאן? יש לנו פה כללי החלטה שאנחנו נתמקד, עוד, שאנחנו נלמד עוד, עוד מעט, אבל היצרן וגם הצרכן חושבים ככה. היצרן אומר, כדאי לי להיכנס למשק העולמי, כדאי לי לייצר עבור המשק העולמי, או אני יכול רק לייצר למשק המקומי. הצרכן במשק... המקומי אומר, האם כדאי לי להיות צרכן של המוצרים שמייבאים ושאני אקנה גם את המוצרים, לא רק את המוצרים המקומיים או את המוצרים גם שמייבאים מחו"ל? והדבר וה, שיש לנו כאן כדי לשקול מה כדאי זה המחיר העולמי, ה-PW. אז כללי ההחלטה הם כאלה. כאשר המחיר העולמי הוא יותר קטן מהמחיר שיווי משקל במשק המקומי, אז מה שיקרה זה שיהיה יבוא. כאשר המחיר העולמי הוא יותר גבוה מהמחיר שיווי משקל בשוק המקומי, אז יהיה יצוא. ונראה עוד מעט למה. בשוק שנפתח למסחר בינלאומי, המחיר בארץ שווה או זהה למחיר העולמי. עכשיו נראה איך מתנהלים העניינים לפני פתיחת המשק למסחר בינלאומי ואחרי פתיחת המשק למסחר בינלאומי. במידה והמחיר שיווי משקל הוא יותר גבוה מהמחיר העולמי, ‫אז מה יקרה אחרי פתיחת המשק? ‫יהיה יבוא של המוצר מחו"ל ‫במחיר שהוא PW, ‫מכיוון שלא כדאי לצרכן לקנות את המוצר במחיר שהוא יותר גבוה מהמחיר העולמי. ‫ומה קורה? במשק סגור, המחיר, השיווי משקל, ‫הוא יותר קטן מהמחיר העולמי, ‫אז מה יקרה אחרי פתיחת המשק ‫למסחר בינלאומי? ‫יהיה ייצוא של המוצר לחו"ל ‫במחיר Pw, המחיר העולמי, ‫מכיוון שכדאי ליצרנים ‫למכור את הייצור שלהם בחוץ לארץ, ‫ועוד מעט נראה איך זה עובד. ‫כל המערך הזה עובד כאשר אנחנו מתייחסים למה שנקרא מוצר אחיד. ‫מה זה אומר מוצר אחיד? ‫מוצר שהוא מיוצר בארץ ‫הוא זהה למוצר המיוצר בחו"ל. ‫כאשר אנחנו לא מתמקדים בה ‫מבחינת האיכות, ‫צורת ההפצה שלו וחומרי הגלם. ‫ולזה אנחנו קוראים מוצר אחיד. ‫הבאתי פה שתי דוגמאות פשוטות, נכון? ‫נוזל לכלים, לא משנה לנו איפה הוא מיוצר. ‫אנחנו מצפים לאיכות כמעט דומה, ‫או דומה או זהה, ‫וגם יש לנו פה ממרח או קטשופ. שגם הם מוצרים אחידים, ואנחנו נגיד שהמוצר שמיוצר בארץ זהה למוצר המיוצר בחו"ל. הוא מוצר שמספק את אותו הצורך. ואז נעבור ליבוא. מה זה אומר יבוא? יבו זה אומר שיש הבאת סחורות ממדינה אחרת למדינה שלנו. זה מה שנקרא יבוא. ומתי מתקיים היבוא? כאשר המחיר העולמי הוא יותר נמוך מהמחיר שיווי משקל במשק המקומי. ולכן משת... משתלם לצרכן לייבא את המוצר. לא רק לייבא את המוצר, אלא עוד מעט נראה על פי דוגמה שגם כדאי לקנות יותר. נעבור לדוגמה. חברה שקוראים לה R&R מייצרת חולצות תלבושת אחידה לכל בתי הספר באזור הדרום. זה מתקיים במשק סגור. הם מכרו את החולצות לצרכנים המקומיים, ומקור הייצור היחיד שהיה במשק היה R&R. מחיר החולצות תלבושת אחידה הוא 20 שקלים. ובמחיר זה הצרכנים רכשו מאה אלף חולצות. מה קרה? המשק נפתח למסחר הבינלאומי והמחיר העולמי של החולצות, ה-PW, הוא עשרה שקלים. מה נראה לכם? הצרכנים המקומיים ימשיכו לקנות ב-20 שקלים מהחברה הזאת את החולצות, או הם... יעדיפו לקנות את החולצות במחיר של עשרה שקלים. אז במחיר הזה הם מעדיפים לקנות את החולצות המיובאות במחיר של עשרה שקלים, ובמחיר הזה הכמות המבוקשת תעלה ל-150 אלף חולצות. כאשר אנחנו נגיד שהמחיר של המוצר בארץ ירד ויהיה זהה למוצר, העולמי, למחיר העולמי ה-PW. נראה איך אנחנו משקפים את זה על פני גרף. אז יש לנו ככה. היצרן היה מייצר 100,000 יחידות של החולצות תלבושת, של... תלבושת אחידה, והמחיר שלהם היה 20 שקלים, וזה נקודת שיווי המשקל. יש לנו את ההיצע ואת הביקוש, ‫ו... ‫היצרן היה מייצר מאה אלף חולצות. ‫בעקבות היבוא, המחיר יורד, ‫כי זה המחיר העולמי, ‫המחיר העולמי יורד לעשרה שקלים. ‫ומה קורה עם הצרכנים? ‫הצרכנים מאוד מרוצים. ‫הם רוצים 150 אלף חולצות. ‫אם קודם היו מסתפקים ‫עם מה שהיה בשוק, במשק, ‫מה שהיו מייצרים, ‫הייתה מייצרת החברה עד... אז עכשיו הם רוצים יותר, הם יכולים לקנות 150 אלף חולצות. ואז מה, מה יקרה? במחיר הזה הכמות שמייצרים היצרנים קטנה. הם לא ירצו לייצר במחיר של עשרה שקלים, הם רצו לייצר כדי למכור במחיר של עשרים שקלים, כי זה מה שהם היו נוהגים. ולכן הכמות שמייצרים קטנה, כי גם הביקוש קטן, והכמות העודפת של המאה אלף יחידות שהצרכנים הם מעוניינים לקנות, מאיפה הם באים? הם מיובאים מחוץ לארץ, מיובא מחו"ל, מאה אלף יחידות. הצרכנים בארץ מרוצים, הם קונים במחיר הרבה יותר זול. והיצרנים בארץ לא מרוצים, מכיוון שהצרכנים קונים את התוצרת מחו"ל, ולא קונים את התוצ... תוצרת הארץ, ולכן הם לא מרוצים. אני אדגיש שבגרף אנחנו מסמנים בציר את המחיר, בציר הזה, כאן אנחנו מציבים את הכמויות, ואני אחזור, יש לנו פה את המחיר של היצרן המקומי ‫כאן הייתה נקודת, נקודת שיווי המשקל, ‫והמחיר יורד לעשרה שקלים. ‫הכמות שהיו מייצרים ירדה ל-50,000, ‫יש פחות ביקוש. ‫האנשים מעוניינים לקנות 150,000 במחיר יותר זול, ‫ולכן היבוא הוא של 100,000 שקל. ‫נעבור למשימה. להפסקה. חברה ישראלית מייצרת אופניים לתחרויות, אופני שטח. מחיר כל אופניים לצרכן 15,000 שקל. תחרויות רבות מתקיימות בארץ ובעולם. ושוק האופניים לתחרויות נפתח למסחר בינלאומי והצרכנים המקומיים החליטו לרכוש אופניים מחו"ל מאותה רמת איכות. ‫מה יקרה? האם לדעתכם ‫מחיר האופניים המיובאות ישתנו? ‫לפי מה שלמדנו. ‫האם מחיר האופניים המיוצרות בארץ ישתנה? ‫האם כמות האופניים המיוצרות בארץ תשתנה? ‫אז אני אחזור לשקף הקודם, ‫כדי שתדעו איך לפתור את התרגיל. ואז אנחנו נראה שיש לנו, תחשבו קודם על מחיר שיווי משקל, איפה הוא היה, כמה הייתה הכמות המיוצרת בארץ, מהו המחיר החדש, והאם כדאי ליצרן להמשיך לייצר, והאם כדאי לצרכן המקומי להמשיך לקנות את, אצל היצרן המקומי, או לקנות את האופניים לתחרויות בחוץ לארץ. אז כאן יש חומר למחשבה, ונמשיך אחרי ההפסקה. ‫אז חזרנו עם המשימה להפסקה, ‫והמשימה הייתה שתחשבו קצת, ‫חברה ישראלית מייצרת אופניים לתחרויות, ‫מחיר כל אופניים לצרכן 15,000 שקל, ‫תחרויות רבות מתקיימות ‫בארץ ובעולם, ‫זאת אומרת, יש הרבה ביקוש ‫לאופניים לתחרויות, ‫ושוק האופניים נפתח למסחר בינלאומי. והצרכנים המקומיים החליטו לרכוש אופניים מחו"ל, מאותה רמת איכות. האם לדעתכם מחיר האופניים המיובאות השתנו? האם מחיר האופניים המיוצרות בארץ השתנה? האם כמות האופניים בארץ תשתנה? אז אנחנו מדברים כאן על אותה, אותו המצב, שדיברנו על כך שהיצרן אולי לא יהיה כל כך מרוצה. ‫אבל הצרכן המקומי יהיה מאוד מרוצה ‫כאשר השוק של האופני שטח, ‫אופני שטח או אופני כביש, ‫ייפתח למשק, למשק העולמי. ‫מה הייתה האפשרות לצרכנים? ‫הצרכנים המקומיים הגיעו למסקנה ‫שהם לא צריכים להיות תלויים ‫ביצרן אופניים מקומי, ‫שהוא גובה 15,000 שקל. ‫על אופניים לתחרויות, ‫ונפתחה האפשרות של אה, לבדוק ‫אילו המחירים קיימים בעולם. ‫מכיוון שכשיש הרבה תחרות, ‫יש הרבה היצע, אז המחיר יורד. ‫מכיוון שהמחיר העולמי ירד, ‫הצרכנים העדיפו לקנות את האופניים ‫מהצרכנים העולמי, היצרנים בעולם. ולכן הם הגיעו למסקנה שכדאי להם לייבא את האופניים. גם נפתחו הרבה חנויות של אופניים ואפשר לקנות אופניים לתחרויות במחיר הרבה יותר זול. הצרכנים מאוד מרוצים. מה קרה ליצרן היחיד שהיה לאופניים לתחרויות עם המחיר של 15,000 שקל? היה צריך להתאים את ה... מחיר למחיר העולמי, להוריד אותו ולהתחיל לייצר כמות יותר קטנה, מכיוון שהביקוש של הצרכנים המקומיים ירד. מה, האם המחיר של האופניים המיוצרות בארץ השתנה? יכול מאוד להיות שאותו היצרן ימשיך לייצר את האופניים, ימשיך לייצר ולמכור את האופניים באותו המחיר של 15,000 שקל. אבל גם יכול להיות שהוא יצטרך להתאים את המחיר למחיר העולמי ולהוריד אותו. והאם הכמות שהוא מייצר תשתנה? כן, הכמות השתנה מכיוון שהיצרן המקומי יצטרך, לא, לא יהיה לו כדאי לייצר אופניים במחיר יותר נמוך, ולכן הכמות המיוצרת בארץ תשתנה, והכמות המיובאת תגדל. ‫אני מקווה שהנושא הזה מובן, ‫ואנחנו עוברים ליצוא. ‫מה זה ייצוא? ‫אז הייצוא הוא שינוע של סחורות, ‫סחורות שיוצאות מהמדינה ‫אל מדינה אחרת. ‫שינוע של סחורות או מוצרים ‫ממדינה למדינה אחרת ‫בדרכי סחר מקובלות. ‫הייצוא הוא בסיס לצמיחה כלכלית ‫והוא אחד מיעדי הלאומיים של מדינת ישראל. ‫מה קורה עם היצוא? ‫בייצוא, אנחנו אמרנו בתחילת השיעור, ‫שהמחיר העולמי הוא יותר גבוה ‫מהמחיר שיווי המשקל המקומי. ‫ולכן משתלם ליצרנים ‫לייצא את המוצר לחו"ל. לקחתי כדוגמה כדי להסביר את הנושא, את שוק האבוקדו בישראל. שוק האבוקדו גדל בשנים האחרונות, יש כאלה שקוראים להם לא רק אבוקדו, אלא שהוא גם מוצר זהב, מכיוון שהמחיר שלו בעקבות ההתפתחות של הייצוא, גדל מאוד במשק העולמי. לפני פתיחת המשק למסחר בינלאומי של אבוקדו, המחיר שיווי משקל המקומי לצרכנים המקומיים היה שישה שקלים. נקודת שיווי המשקל היה של מאה טון ושישה שקלים. מאה טון שהיו מייצרים, מאה טון, והמחיר שיווי משקל היה שישה שקלים. בעשור האחרון, גדל הביקוש לאבוקדו, והצריכה לנפש גדלה בכלל בארץ ובעולם, וגם המחירים עלו. המשק נפתח למסחר בינלאומי. המחיר העולמי של האבוקדו הוא עכשיו 20. המחיר העולמי, ה-PW, היצרנים מעדיפים למכור בשוק העולמי ובשוק המקומי ב-20 שקלים. ומחיר המוצר בארץ זה למחיר בחו"ל. בואו נראה בצורה גרפית מה קרה. הכמות בהתחלה הייתה של 100 טון. במחיר של 100 טון, הצרכנים היו קונים, במחיר של 6 שקלים, הצרכנים היו קונים 100 טון. כאשר פותחים את המשק, המחיר עלה. ל-20. המחיר העולמי, ה-PW, עולה ל-20. ולכן היצרנים מעוניינים לייצר יותר. כמה הם מייצרים? הם יכולים לייצר עכשיו 75 טון. ומה קורה? הם מעוניינים לייצא 35 טון, מכיוון שהשוק המקומי קטן, והצרכן המקומי כבר לא קונה במחיר של שישה שקלים, אלא 20 שקלים, הוא קונה פחות. ולכן המשק המקומי מצטמצם, והיצרן המקומי מעדיף לייצא מאשר למכור במשק המקומי, מכיוון שהמחיר הוא יותר גבוה. כלומר, אנחנו נגיד שבמחיר PW20, ‫הכמות המבוקשת של הצרכנים בארץ ירדה. ‫במקום 100 היא ירדה ל-40. ‫היצרן המגדל הוא כן מעוניין ‫למכור במחיר של 20, ‫ולכן הוא הגדיל את המטעים ל-75 טון. ‫ואז יש לו כמות עודפת שהוא יכול לייצא ולמכור את התוצרת ‫לחוץ לארץ, למכור, לייצא. 35 טון. הכמות העודפת היא מיועדת לייצוא. והצרכנים בארץ הם, הם אינם מרוצים, אבל היצרנים בארץ הם מאוד מרוצים, מכיוון שהם מגדילים את המטעים כדי לתת מענה לשוק העולמי, והם יכולים גם להרוויח יותר, מכיוון שהם מוכרים, הם מייצרים ומוכרים במחיר העולמי. הנושא של האבוקדו הוא ‫בתחום החקלאי הוא אחד מהמוצרים ‫שמאוד מבוקשים בכל העולם. ‫במיוחד האיחוד האירופי ‫הוא זה שמייבא את האבוקדו מהארץ. ‫יש מקומות נוספים, כמו ספרד, ‫שגם הם מייצאים לאיחוד האירופי, ‫וגם מרוקו התחילה לייצא לאיחוד האירופי. ‫את האבוקדו, כאשר במדינת ישראל ‫המטעים, בעקבות מה שאנחנו מסבירים כאן, ‫של העולמי הולך וגדל, ‫אז היצרנים המקומיים הם מאוד מעוניינים ‫להגדיל את שטחי המטעים ‫ולהגדיל את התוצרת, ‫והמדינה תומכת ביצור הזה. ‫בגידול. אז ככה, נראה דוגמה נוספת, ‫גם של תחום של החקלאות, ‫מכיוון שהם שני מוצרים, ‫שני מוצרי הדגל של מדינת ישראל ‫לצורך ייצוא, ולכן הבאתי אותם כדוגמאות. ‫נושא של הרימון, אנחנו מכירים את הפרי... כמוצר שהוא, שצורכים אותו לקראת החגים. מסתבר שלפי נתוני, של, נתונים של משרד החקלאות ומועצת הצמחים, ב 1965 השוק היה רק השוק המקומי. ‫הרימון היה מיועד אך ורק לשוק המקומי, וב 2012 היבול הישראלי, ‫עמד על 52 אלף טון, ‫והשנה גם צפוי אה, לגדול ל-60 אלף טון. ‫וזה גדל משנה לשנה, אה, ‫ולכן אה, המחיר, והוא, ‫כל הגידול הזה מיועד לחוץ לארץ. אה, ‫מחיר קילוגרם של רימונים ‫לצרכן המקומי במשק סגור ‫היה חמישה שקלים, ‫ובמשק פתוח למסחר הבינלאומי, ‫קילוגרם של רימון עולה 12 שקלים. ‫השווקים למכירת התוצרת ‫הולכים ומתרחבים, ‫מכיוון שהיצרנים, המגדלים, ‫מעוניינים מאוד לצאת ‫לשווקים הבינלאומיים. ‫ויש גידולים של רימון, ‫יש פה, הבאתי פה נתון, ‫הוא מ-2015, שלא השתנה בהרבה. התחילו לגדל את הרימון גם באזור של הנגב, ופשוט האיכות שלו שונה מכיוון שיש לו גרגרים שהם שונים, אבל סך הכל הוא גם... צורכים אותו גם בארץ וגם הוא מיוצא. חלק מהם הם באזור של המרכז ובאזור של השפלה ובגליל העליון, שזה איפה שהתחיל הגידול של הרימונים. ‫השווקים למכירת התוצרת ‫הולכים ומתרחבים, ‫ורק 40% מהתוצרת של הרימונים ‫נמכרת בארץ. ‫ולמה זה התפתח בצורה כזאת? ‫מכיוון שזה לא מיועד אך ורק כמזון, ‫מכיוון שהיום יש תעשייה שלמה ‫של נושא של יצור הגידול של הרימונים. ‫הרימון מיועד גם לתעשייה של מזון. מיצים וכאלה, אבל יש גם אה, אה, תעשייה של קוסמטיקה ותמרוקים שמשתמשת גם ברימון, אה, ויש גם אה, תוספי תזונה שמייצרים אותם עם הרימון, ולכן השוק הולך ומתפתח, וזה בעקבות כך שהמשק נפתח לעולם. במידה והמוצר היה נמכר אך ורק בארץ, ‫אז הגידול היה מצומצם, ‫ולא הייתה אפשרות גם של לחשוב ‫על השימוש של אותו הפרי לשימושים אחרים. ‫יש גם מחקרים שמוכיחים ‫שמה שה... שיש בקליפה, ‫החלק הלבן של הקליפה, ‫גם זה יש לו סגולות בריאותיות, ‫פשוט שתדעו, ‫ושאפשר להשתמש בזה ‫לתעשייה של התרופות למיניהן. ‫ואנשים, יש כאלה שמפתחים ‫ועושים מחקרים על השימוש ‫של הקליפה של הרימון. ‫עכשיו, כיצד ישפיע מצב זה ‫על המחיר בארץ? ‫אם המחיר עלה, לפי מה שאנחנו למדנו ביצוא, ‫כיצד ישפיע מצב זה ‫על המחיר בארץ? ‫אם המחיר היה של חמישה שקלים, ה... ‫אנשים, הצרכנים המקומיים, ‫היו מאוד מעוניינים לקנות ‫כמויות של הרימון. ‫אבל אם המחיר העולמי ‫עולה ל-12 שקלים, ‫המגדלים מעוניינים למכור ‫בשווקים הבינלאומיים. ‫מה קורה בשוק? ‫לפעמים יש מצב של מחסור, ‫מכיוון שהמגדלים מעוניינים למכור את התוצרת בחוץ לארץ. ‫והאם משתנה כמות הרימונים ‫הנרכשת בארץ? כן, אם המחיר יעלה, הצרכנים המקומיים יקנו פחות, יקנו אך ורק בתקופה של החגים. והאם המגדלים יהיו מעוניינים בהגדלת שטחי הגידול? יש כן. ‫יש מגדלים שמאוד מעוניינים לה... להגדיל את שטחי הגידול, ו... והם... ‫ויש תמיכה ממשרד החקלאות כדי להגדיל את ה... ‫את השטחים. ‫אני אחזור לשקף הקודם, ‫כדי שנראה אם עשינו על האבוקדו, ‫כיצד זה יעבוד על ה... ‫כיצד זה יפעל על הרימון. ‫אז אנחנו אמרנו, ‫פה היה לנו מחיר של שישה שקלים, ‫גם כאן, תסתכלו, ‫המחיר היה יותר נמוך, ‫הוא, המחיר העולמי, הוא יותר גבוה כמו ברימון, ‫והמחיר שהיה שיווי משקל... ‫שאנחנו מדברים על חמישה שקלים, ‫עכשיו הוא עבר ל-12 שקלים. ‫התוצרת החקלאית תגדל ‫מכיוון שאיך שאתם רואים, ‫השטחים הולכים ומתרחבים, ‫והמגדלים מעוניינים מאוד ‫למכור את התוצרת בחוץ לארץ. ‫ושטחי הגידול מנסים להגדיל אותם ‫כדי שיוכלו למכור יותר תוצרת ‫בחוץ לארץ במשק העולמי, ‫במחיר של 12 שקלים. ‫או במחירים יותר גבוהים, ‫מכיוון שיכול להיות שהמחיר יעלה ‫במידה ויש מבחר של זנים ‫כדי למכור אותם בחוץ לארץ. ‫אז בואו נסכם את השיעור. ‫מה למדנו? ‫למדנו קודם כל מהו משק פתוח ומשק סגור. ‫המשק הסגור, אמרנו שיש רק שני שחקנים. הצרכנים המקומיים והיצרנים המקומיים. במשק פתוח יש לנו היצרנים המקומיים וגם יש לנו את ההיצע העולמי, ויש הצרכן המקומי והצרכן העולמי. ככל שיש משק פתוח, אנחנו מדברים על המצב של גלובליזציה ויש גם את האפשרות של יבוא של מוצרים במחיר יותר נמוך. ונותן את האפשרות לצרכנים ‫ליהנות מהעובדה שיש את מוצרים זהים במחיר יותר נמוך, באיכות דומה או זהה, ‫וגם בשיטות הפצה זהות. כאשר אנחנו מדברים על מוצר אחיד, כאשר אנחנו יכולים להגיד ‫שיש יבוא, אבץ, סחורות, כאשר יש... יבוא, המחיר העולמי הוא יותר נמוך מהמחיר שיווי משקל, והצרכנים מאוד מרוצים, היצרנים אינם מרוצים. למדנו גם את הנושא של הייצוא, ‫כאשר המחיר העולמי גדל, הוא יותר גבוה, היצרנים מאוד מעוניינים למכור את התוצרת. בחוץ לארץ, הם מעוניינים להרוויח יותר. הצרכנים המקומיים אינם מרוצים, מכיוון שהם לא רוצים לקנות במחיר יותר גבוה. מה עושה היצרן? היצ... היצרן מגיע למסקנה שכדאי לו למכור חלק מהתוצר במשק המקומי, אבל גם יש לו את האפשרות של למכור במשק העולמי. במחיר יותר גבוה, ותמיד הוא יחפש את הדרך איך להגדיל, אם זה שטחים של גידול חקלאי, להגדיל את השטחים, או גם להגדיל את היצור, כדי שיהיה לו יותר תוצרת ויוכל למכור יותר מוצרים בחוץ לארץ. אז אני מקווה שהנושא הזה מובן, וניפגש בשיעור הבא.